מה שעוד יצא משם. המשפחות יוצאות איש לכאב ראש, חברים, קרובי משפחה, כל מי שהורשה להיכנס ולראות את הארונות האלה, הארונות שהגיעו כאשר הם ארונות שחורים, יד נעצפו ודגלי הלאום כחול לבן. אנחנו מפגינים כאן, אנחנו נעדכן אתכם כאשר יצאו עוד דברים מתוך המחנה הזה שסגור עכשיו. אנחנו יודעים שהנה מגיע אבי פריאר, דובר צה"ל. אבי, אנחנו כאן בשידור חי, לא עונה על שאלות. בסדר, בינתיים לא נראה לי שעברו הרבה. אני שאלתי, יואב, נאמר לי שלא היו הרבה התפתחויות ולמעשה לא דיברו כלל. אבל אנחנו עוד נשמע בהמשך, אנחנו נשמע מהדברים של אבי פריאר, יכול להיות שהוא יעלה כאן לשידור, אולי תישאר איתנו ואפשר שנשמע את הדברים אם הוא ישיב על שאלות. אני רואה שהוא ניגש לערוצים, ערוצי הטלוויזיה. יואב, אם אנחנו יכולים להישאר ביחד, שמול צה"ל. נמצא לצדך.